מי שרוצה למנוע מאיתנו לפעול ברפיח, בעצם אומר לנו, תפסידו במלחמה. אני לא אתן לזה יד. שלשום שוחחתי שוב עם נשיא ארצות הברית, ג'ו ביידן. אני משוחח בכל יום עם מנהיגי העולם. אני אומר להם באופן נחרץ, ישראל תילחם עד להשגת הניצחון המוחלט. וכן, זה כולל גם פעולה ברפיח. כמובן לאחר שנאפשר לאזרחים שימצאו באזורי הלחימה להתפנות לאזורים בטוחים. תמצית המדיניות שלנו לשחרור החטופים היא לחץ צבאי חזק ומשא ומתן מאוד תקיף. כך שחררנו עד עכשיו 112 חטופים, וכך נמשיך לפעול עד שנשחרר את כולם. גם אם נשיג את זה. ואני לא יכול להגיד לך, לפי העמדות ההזויות של החמאס, זה לא נראה כל כך קרוב, אבל גם אם נשיג את זה, אנחנו ניכנס לרפיח. אין תחליף לניצחון המוחלט, ואין דרך להשיג את הניצחון המוחלט בלי לחסל את הגדודים האלה ברפיח, ואנחנו נעשה את זה.